מבטלים עליך, כי מצד אמת אתה בכלל שולט בחוקיות של הטבע. שעל ידי זה יהיה ניצון מקנאת המלאכים. ובהקבלה אלינו, כשעלה משה לברור, מה זה משה? משה זה השכל, רבי נחמן בכל מקום מבאר, משה זה הדעת. כשעלה משה לברום, כאשר האדם עולה לברום, כאשר השכל של האדם עולה לברום, דהיינו מנסה להבין מה זה הבורא. בן אדם רוצה בשכל שלו משה, עולה לברום, רוצה להבין מה זה הבורא. כי רבי נחמן אומר, עלית לברום, שבית השבי. זה בעצם כאשר השכל של האדם מנסה לתפוס את הבורא, כי הבורא הוא אינסוף, ובן אדם צריך לעלות לברום ולשיבות את הבורא, להכניס את האינסוף לתוך הסוף, להבין את השכל של החלל הפנוי, בן אדם צריך להבין את זה בתוך השכל שלו, בן אדם צריך שיהיה לו את השכל הנקנה שבו יש לו את השכל שאין בכלל שום שאלה כלל, שזה שכל הרבה יותר גדול מהשכל האנושי. ובן אדם צריך לעלות למרום, דיינו לעלות לבחינת שמיים, לבחינת השכל שבו האש והמים הם אחד, וצריך בעצם למצוא תשובה לשלוש הבאות בחלל הפנוי. אבל ברגע שבן אדם עולה לשמיים לנסות, בן אדם מנסה למצוא תשובה לשלוש שבועות מהחלל הפנוי. אמרו מלאכי השרת, מה ללוד אישה בינינו? רגע, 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 אבל הוא ילוד אישה, הוא מצומצם, השכל שלו מצומצם. איך הוא בשכל מצומצם יכול להבין תשובה לשאלה שבועה מהחלל הפנוי? אמר להם, כי מה זה נקרא ילוד אישה? אישה זה בחינת הגוף, בחינת הצמצום, בחינת הנפרדות, כי השכל הוא אישה. ומעל השכל זה בחינת איש, כי כל בחינה עליונה זה בחינת איש, ובחינה שמתחתה זה בחינת אישה. שאלו, מה ללוד אישה בינינו? אמר להם, לקבל תורה בה. זאת אומרת, המלאכים שואלים את האדם, רגע, רגע, מה אתה בכלל חופר פה ומנסה להבין מה לפני בריאת העולם? למה בכלל אתה מנסה למצוא תשובה לשאלות שבאו בחלל הפנוי? למה בכלל? אמר להם, לקבל תורה בה. מה זאת אומרת? אני רוצה להבין מה לפני, אני רוצה לקבל את התורה האמיתית. כי מה זה התורה האמיתית? התורה האמיתית היא מהות הבורא. זה נקרא התורה האמיתית, כי הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל אחד הם, והם היו אחד לפני הבריאה, שזה בעצם התורה דתי כסתימה, וכל אחד ואחד צריך לזכות לגלות את התורה שהייתה לפני הבריאה. זה בעצם אומר להבין את מה שהיה לפני כל מה שהיה, להבין את האחדות של הבורא, להבין את מהות הבורא, שזה נקרא לקבל תורה. מי שרוצה לקבל תורה, מי שרוצה לעשות קבלת התורה, להבין את התורה באמת, צריך להבין מהו הבורא. כי אם הבורא בתורה הם אחד, אז אם לא תבין מה זה הבורא, איך תבין מה זה התורה? אתה יכול לחשוב שאתה מבין מה זה התורה, זה נחמד מאוד. אבל להבין מה התורה, פירושו להבין מה מהות הבורא. זה נקרא להבין מה התורה. זה נקרא למה עלה למרום, למה ניסה למצוא תשובה לשאלות שבועות מחלל הפנוי. כדי לקבל תורה, הוא אומר, אני רוצה לקבל את השכל העליון. מה זאת אומרת? אמרו, שרתנה אותך לשמיים. אמרו, רגע, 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 שרתנה אותך לשמיים. לא, אבל הוא לא ראוי בכלל. הרי תשובות לשאלות שבאות מחלה לפנוי, יש רק למעלה. באיזה זכות בכלל הוא בא לכאן? אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, טוב, תן להם תשובה. הם עכשיו אומרים, שואלים שאלה. הם שואלים, איך יכול להיות שאתה בשכל שלך תבין את מה שהיה לפני הבריאה. איך? אבל זה לא, זה ילוד אישה, אבל צריך לשאול לך מצומצם, איך תבין? אמר, אני מתיירא. אמר, אני מפחד, כי באמת אתה מפחד, אתה יכול להשתגע, כי יש ארבע שנכנסו לפרדס. אחד כפר בכל, אחד נכנס בשלום ויצא בשלום, אחד מת ואחד השתגע. והוא שכפר בכל, מצד האמת, הוא לא באמת נכנס לפרדס, כי אם הוא נכנס מצליח להיכנס עד הסוף, הוא לא היה כופר בכל, הוא היה רואה את הבורא, אבל הוא רצה להיכנס ולא הצליח להגיע עד הסוף. זה הכוונה, הוא נכנס ולא יצא בשלום. כי אם הוא היה יוצא בצד השני, ברור שהוא יוצא בשלום, הוא נכנס, הכוונה הוא ניסה למצוא תשובה, והוא לא הצליח. זה נקרא כפר בכל, שלצורך העניין, מצד האמת, כולם בעולם, כולי יש הרי ארבע בחינות אמרנו. נכנס בשלום ויצא בשלום, כפר בכל, השתגע או מת. מצד האמת, כל האנשים בעולם יש להם את השלוש בחינות ולא את הבחינה של נכנס בשלום ויצא בשלום. כי רק מי שיש לו תשובה לשלוש הבאות מהחלל הפנוי, רק הוא נכנס בשלום ויצא בשלום. רק הוא בעצם נכנס מעל השכל, נכנס לתור החלל הפנוי ויצא בשלום. רק הוא בעצם נכנס למעשה מרכבה. מה זה מעשה מרכבה? מעשה מרכבה, הכוונה הרכיבה והחיבור של השכל עם מה שיש מתחת לשכל. ורק רק בן אדם אחד, זאת אומרת, רק בשכל אחד, בן אדם נכנס בשלום ויצא בשלום, כי הוא מבין את החיבור של השכל ומעל השכל, הוא מבין איך הבורא צמצם את עצמו. מה זה נקרא הבורא צמצם את עצמו? הכוונה הבורא ברא את השכל, זה הכוונה הבורא צמצם את עצמו, כי השכל הוא הצמצום של הבורא.
להבין איך הבורא צמצם את עצמו פירושו, להבין מה זה השכל שיש מעל השכל, ולהבין איך מהשכל שיש מעל השכל, איך ממנו נוצר השכל האנושי המוגבל והמצומצם. אבל כל בני האדם בעולם הם בעצם בבחינה של המשוגע, של האפיקורוס, ושל זה שמת. כי מצד האמת, הנשמה של האדם היא מתה, האדם הוא משוגע, והאדם הוא אפיקורוס, אותו בחינה מת. משוגע ואפיקורוס, אותו בחינה. ומצד האמת, כל בני האדם בעולם, אפילו ילדים קטנים, כי רבי נחמן אומר, אפילו להם יש הרהורי כפירה. גם ילד קטן שנולד בגיל שנה, שאומר לאמא שלו, אמא, תביא לי, אני רעב, אני רוצה לאכול, גם הוא, יש בזה בחינה של כפירה. בבחינה מסוימת. כי אם הוא, מה אתה פונה לאמא שלך? למה אתה בכלל רוצה לאכול? למה בכלל יש לך רצון? כל דבר יש בו כפירה. וכל זמן שהאדם לא מחובר לשורש, הוא בעצם בבחינת אפיקורוס, הוא בעצם בבחינת משוגע, והוא בבחינת מת. ומה הכוונה אני מתיירא? כי בעצם משה אמר, אני מתיירא. למה הוא מתיירא? כי הבן אדם מפחד, ולמה הוא אומר, אני יכול להשתגע, יכול לקרות לי משהו, איך אני בכלל יכול לנסות להבין תשובה לשאלות האלה, ובכלל זה נגד השכל, איך אני יכול להבין? זה פחד מאוד גדול, אתה יכול להשתגע, אתה יכול למות, יכול לקרות לך הרבה דברים. שיש פה דרך אגב עוד שכל, האני מתיירא הוא בעצם העניין של היראות הנפולות. כי רבי נחמן אומר, מי שרוצה שיתגלו לו סודות התורה, שתתגלה לו האור הגנוש, שיתגלה לעתיד לבוא שהוא סודות התורה, הוא צריך להעלות את מידת היראה לשורשה. הכוונה היא שאסור לו לפחד ממלאכים, אסור לו לפחד משליחים. זאת אומרת, אם אתה מפחד מהחוקיות שיש בעולם, אז זה נקרא בעצם שיש לך יראות נפולות. כמו לדוגמה נגיד משה. שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הרני נא את כבודך, מה זה נקרא הרני נא את כבודך? שמשה אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות אותך, אני רוצה להבין את השכל שיש מעל השכל. אבל משה, לא יראה נפול. ואז מה הקדוש ברוך הוא אמר? ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא הרני אדם בחי, לא, יש חוקיות. אם הרני האדם, לא חי, אתה לא יכול גם להיות קיים, וגם בו זמנית לראות אותי, אי אפשר, וזה דבר מפוכו, אתה לא יכול. חוקיות, זה החוקיות, צמצמתי אותך, השכל שלך מוגבל. אתה לא יכול בשכל מוגבל למצוא תשובה לראות את כבודי, אתה לא יכול בשכל מוגבל להבין מה זה הבורא. ואז מה משה עשה? משה לא יראה נפולה, הוא אמר, טוב, אם לא יראה אדם בחרה, אז לא צריך. עכשיו, ולמה זה בחינה אחת עם עניין ראש השנה? כי על ראש השנה דרך נחבר פה את העניין. כי על דבר אחד רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל. למה שרבי נחמן אמר על ראש השנה של עצמו לרבי נחמן אמר, וגם אם אני אגיד למישהו לא לבוא אליה על ראש השנה, הוא צריך לבוא אליה על ראש השנה. גם אם הצדיק יגיד לך אל תבוא אליה על ראש השנה, אתה עדיין צריך לבוא אליה על ראש השנה. לרבי נחמן אמר בעוד איזה עניין, אמר, תדע לך, שבדברים של מסירות נפש, הצדיק צריך להגיד לך אל תעשה, ואתה צריך לעשות בכל זאת. הצדיק יגיד לך אל תעשה, שיהיה לך בחירה, ואתה צריך לבחור לעשות. בדברים של מסירות נפש חייב להגיד לך אל תעשה, אבל אתה צריך לבחור כן לעשות. עכשיו, מה קרה אצל משה? מה זה נקרא ראש השנה שלי עולה על הכל? הראש השנה, תכף רבי נחמן הסביר, זה לאחוז בשורשי הנשמות. זה נקרא ראש השנה שלי. השכל ששופט את העולם, שראש השנה זה בחינת משפט, השכל ששופט את העולם שזה הבורא, הוא בעצם הראש השנה, והוא עולה על הכל. ומשה אמר, רני נא את כבודך, אני רוצה להגיע לראש השנה. משה אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות אצלך בראש השנה. ומה הקדוש ברוך הוא אמר? לא תוכל לראות את כבודי, לא יראה לי אדם בחי, יש פה חוקיות. זה מסירות נפש, אל תעשה את זה. ומשה היה לא יראה נפולה. כלומר, טוב, אם לא יראה לי אדם בחי, אז אי אפשר. מה לעשות? אם אי אפשר, אי אפשר. יש חוקיות. למה זה נקרא יראה נפולה? כי יראה נפולה פירושו להתיירא מהחוק. מה זה נקרא יראה נפולה? להתיירא ממלאך, להתיירא מסר, להתיירא מחוקיות, אתה צריך להתיירא מהשורש. מה אתה מתיירא מהביטויים של השורש? עכשיו, הצמצום של השכל הוא מלאך. מה אתה מפחד מהצמצום של השכל? הבורא כל יכול, הוא יכול לעשות שגם תהיה חי וגם תראה אותו. הבורא כל יכול. כל יכול הבורא. רבי נחמן אומר, תדע לך על ידי האחדות שבין הצדיקים. בן אדם יכול למסור את נפשו ממש, ואף על פי כן להישאר בחיים. למסור את נפשו ממש ולהישאר בחיים. בן אדם יכול, הבורא יכול הכל. הבורא יכול לצמצם את עצמו ולהישאר אינסופי. אז גם אתה יכול להבין אותו ולהישאר בחיים. אבל זה צריך מסירות נפש. ו...
מה הבורא אמר, מה הקדוש ברוך אמר למשה, אמר תקשיב, ולא יראה נדם בך, אתה לא יכול לראות אותי, יש חוקיות שבחוקיות הזאת אתה לא יכול לראות אותי. אז מה משה עשה? משה התיירא. משה לא יראה, הוא התיירא מהחוקיות. הוא אמר, רגע, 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 בשכל אנושי אי אפשר להבין, לא יראה נדם בחי. מה המהות דרך אגב שלא יראה נדם בחי? לא יראני האדם בחי, פירושו שאתה לא יכול גם להבין את הבורא וגם בו זמנית להיות קיים. זה הכוונה לא יראני אדם בחי, כי יש הרבה טיפשים, כשאני אומר הרבה טיפשים אני מתכוון לכל ה... תכף כל אחד ואחד יבין על מי אני מדבר. תכף רבי נחמן גם ידבר עליהם, על המפורסמים של השקר, שהם מסיבה מטופשת כלשהי, השכל שלהם מאוד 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 מצומצם, מאוד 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 מצומצם. שכאשר הם אומרים את המילה אני, כשאותו רב אומר את המילה אני, למה הוא מתכוון? הוא מתכוון לגוף שלו. קבל הגוף שלו. ואז, כשהוא קורא את הפסוק, לא יראה לי אדם וחי, הוא באמת חושב שאחרי שבן אדם עוזב את הגוף, אז הוא פתאום רואה את הבורא. פתאום הוא מקבל תשובות לשאלות שבאות מהחלל הפנו, פתאום הוא מבין את הכל. ואז, מה הוא חושב? הוא חושב שלא יראה לי אדם וחי, נכון, אבל אם אני אמות, אם אני אעזוב את הגוף, אני אוכל לראות את הבורא. והוא לא מבין, והוא כסיל גמור. אותם רבנים שמפרשים את זה ככה, הם כסילים גמורים. כי כשהבן אדם, זה כמו שהבן אדם יגיד, אם אני אוריד את החולצה שלי, אני אבין, אני אראה את הבורא. מה? איך? מה קשור? בן אדם לא יכול לראות את הבורא, לא בגלל הגוף שלו. בן אדם לא יכול לראות את הבורא, בגלל הגוף של הנשמה שלו. כי הגוף של הנשמה של האדם זה הבורא עצמו. הנשמה זה הבורא. לא, יש לנו ככה, יש לנו גוף גשמי, יש לנו גוף רוחני, הגוף הרוחני זה הנשמה, ויש לנו את הנשמה של הגוף הרוחני שזה הבורא. האדם מוגבל להבין את מהות הבורא לא בגלל הגוף הגשמי, האדם מוגבל להבין את הבורא בגלל האני שלו, בגלל הנשמה. אתה לא יכול להבין מה זה הבורא בגלל שיש לך נשמה, לא קשור בכלל אם יש לך גוף גשמי או אין לך גוף גשמי, זה בכלל לא קשור לסיפור. ולא יראה לי האדם וחי בשורשו, הכוונה היא שאתה לא יכול להבין את הבורא כל זמן שאתה כנשמה קיים. עולם האצילות זה התחלת הסבל. למה עולם האצילות זה התחלת הסבל? כי ברגע שהנשמה נאצלה עם האציל והיא צומצמה, באותו רגע כבר האדם לא יכול להבין את הבורא. לא יכול להבין את הבורא, זה כבר נפרדות מהבורא, אתה כבר חווה את החוסר שלמות. כי רק כאילו ידעתי ואיתי, ורק אז יש לך שלמות. ואם אתה לא ידעתי, כי אתה מצומצם, אתה לא ידעתי, אז אתה לא ידעתי, אז אתה מצומצם, אז אתה חווה חיסרון. בכל מקרה, לא יראני האדם וחי, זה בעצם הכוונה היא החוקיות של השכל, שאתה לא יכול גם להיות קיים כנפרד מהבורא, וגם להיות הבורא ואילו ידעתי ואיתי. אי אפשר שני דברים בו זמנית. וזה בעצם עכשיו, ואז מה קרה למשה? ואז שזה בשכל, שזה באנלוגיה גם לשכל, אמר אני מתיירא, אמר רגע רגע, אני מפחד, אני לא יכול, לא יראה לי אדם וחי, לא יכול לראות אותך. אבל מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תקשיב, גם אם אני אגיד לך לא להיות אצל ראש השנה, וגם אם זה יהיה כרוך במסירות נפש, אז תמסור את נפשך, ותהיה אצלי בראש השנה. אם למשה לא היה יראה נפולה, הוא אומר, מה הבעיה? אני רוצה לראות את הבורא. קודם כל כעיקרון, ברגע שהבורא אמר למשה, תקשיב, לא יראה לי אדם וחי. יכול להגיד לו, תקשיב, אתה כל יכול, נכון? תעשה טובה, תסדר לי איזה קומבינה שאני כאן יכול לחיות, אני גם יכול לראות אותך. אתה כל יכול. אתה בראת את העולם, צמצמת את עצמך. הכנסת את עצמך לשחק כתר דמסעבותה. אתה מחייב ומעבב ומקיים את כל הבריאה כולה. אז מה, אתה לא, יפלן ממך דבר, אתה לא יכול לתת לי גם לחיות וגם לראות אותך? עכשיו, אם הוא היה מוסר את נפשו, זה המבחן. הקדוש ברוך הוא ניסה את משה, אמר, בוא נראה עד כמה הבחור הזה רציני, בוא נראה מה קורה איתו. ניסה אותו, אמר, תקשיב, לא יראה לי אדם אחד, אתה לא יכול לראות אותי. עכשיו, מה הוא רצה? הוא רצה שמשה יגיד, אוקיי, קודם כל ינסה להיכנס איתו במסע ומתן, אגיד לו, רגע, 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 תקשיב, אבל אני רוצה לראות אותך בכל זאת, מה זאת אומרת? לא יראה לי אדם אחד, תמצא איזה קומבינה, תעשה משהו. שדרך אגב, זה בחינה אחת עם זה שמשה רצה להגיע לארץ, אמר לו, אל תוסף דבר אליו בדבר הזה, או תהיה לי הבחינה של משה שרצה להגיע לארץ, הבחינה של הרי נעד כבודיך, והבחינה של הודיעה מנה דרכיך, שהוא רצה לדעת את דרכי הבורא, רצה לדעת את החוקיות, רצה לדעת את השכל שיש מעל השכל, זה הכל בחינה אחת. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תוסף לדבר אליי עוד. לא, אל תבקש יותר, אי אפשר, אל תוסף, אתה לא יכול להיכנס לארץ, אתה לא יכול להגיע לארץ ישראל, אתה לא יכול לקבל את השכל העליון, שהוא בעצם נקרא ארץ ישראל, השכל הנקנה, אתה לא יכול לקבל אותו.
ואז מה משה היה צריך לעשות? אז הקדוש ברוך הוא אמר לך, אל תוסיף לדבר עליו בדבר הזה. בסדר, אבל מה אתה לחוץ? תמשיך במסירות נפש, אז מה אם אומר לך שלא? איך שרבי נחמן אומר, הבן מלך אמר לבת המלך, לא הבן מלך,